שלום וברוכים הבאים לקורס Developing Artificial Intelligence for Medicine with Python. שמי רונן טל בוצר, אני אעביר את הקורס הזה, ואנחנו נתחיל עם היחידה הראשונה שהיא יחידת המבוא. אז השאלה הראשונה שאני רוצה לשאול זה למה אנחנו משתמשים דווקא בפייתון, בשפת התכנות פייתון. אז יש ארבע סיבות לכך. קודם כל זו שפה מאוד קלה, יחסית מודרנית, וכבר הצליחו לייצר סינטקס כזה, תחביר כזה, שבאמת הופך את התכנות בפייתון לתכנות מאוד מאוד קל. קל להבין את הקוד וקל לקרוא אותו וקל לכתוב אותו. הדבר השני, וזה דבר מאוד מאוד חשוב, פייתון היא מערכת שמאפשרת התממשקות לספרייה עצומה של הרבה מאוד כלים חיצוניים. הם נקראים dependencies, ואנחנו באמת בכמה שורות קוד בודדות יכולים לקחת כלים רבים וטובים שכתבו אנשים אחרים, ובמיוחד בתחום של artificial intelligence, machine learning ו-data science. הדבר השלישי זה שאפשר מאוד בקלות לעבור ומאוד במהירות לעבור מלימוד תיאוריה למימוש בפועל. וזה מכיוון, גם בגלל שזה קל כפי שאמרתי קודם, אבל גם בגלל שהרשת מלאה בהרבה מאוד דוגמאות וטיוטוריאלס וכיתי קוד מוכנים שאפשר פשוט לראות איך עושים את זה באינטרנט ולהעתיק לתוך הקוד שלנו. והסיבה הרביעית זה שפייתון היא שפה יציבה. פעם, כל טעות הכי קטנה שמתכנת היה עושה, המערכת הייתה או לא עובדת בכלל או קורסת באמצע. בפייתון יש הרבה מאוד כלים שמאפשרים לנו, גם אם אנחנו לא כותבים בדיוק ב-100% לפי הסינטקס הכי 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 חזק או הכי מדויק, התוכנה בעצם כן מאפשרת לנו לקבל את התוצאות שרצינו בסופו של דבר. אז זה למה פייתון? עכשיו בואו נראה איך. יש הרבה מאוד כלים והרבה מאוד גישות איך להתחיל לתכנת בפייתון. מה שאני בחרתי לעשות זה להציג לכם בעצם חבילה של שלוש תוכנות שנקראות אנקונדה, ספיידר וג'ופיטר. האנקונדה היא בעצם חבילה של כלים כדי לתכנת בפייתון שמותאמת במיוחד למשימות של Data Science ו-Artificial Intelligence. ספיידר זה בעצם האדיטור שבאמצעותו אנחנו כותבים ממש את הקוד, ממש שורה אחרי שורה, וג'ופיטר יהיה כלי שיאפשר לנו אפילו לפרסם את הקוד לאנשים אחרים או לקחת קוד שאנשים אחרים פרסמו. כך שביחד שלוש התוכנות הללו מאפשרות לנו עבודה מאוד מאוד יעילה עם פייתון למטרה הזאת של Data Science. אז אנחנו נתחיל קודם כל עם ההתקנה של החבילה הראשית שנקראת אנקונדה. ובשביל לעשות את זה, כל מה שאנחנו צריכים לעשות זה ללכת באינטרנט ל-www.anaconda.com. ככה זה נראה. אז זה האתר של אנקונדה. יש לנו כאן את הכפתור Download. כאן אנחנו צריכים לבחור את מערכת ההפעלה שלנו, מייקרוסופט, מק או לינוקס, במקרה שלי פה זה מק. ויש לנו שתי גרסאות של פייתון, גרסה 2.7 וגרסה 3.6, אנחנו נעבוד עם גרסה 3.6. כל מה שצריך לעשות עכשיו זה בעצם דאונלואוד, הקובץ מתחיל לרדת, ואחר כך כמובן נריץ ונפעיל אותו. אז הנה, זאת סביבת העבודה של אנקונדה, ואנחנו כבר יכולים לראות את הכלים שהזכרתי קצת קודם. כאן יש לנו את הג'ופיטר, כאן יש לנו את הספיידר, ואנחנו עכשיו נתחיל לעבוד דבר ראשון עם הספיידר. אני לוחץ עליו, הוא עולה, והנה קיבלתי את מערכת הפיתוח שלי בשפת פייתון. מה אנחנו הולכים לפתח? את זה אנחנו נראה בשיעור הבא.